זה גשר האנשים האמיצים, או האו הן קיאו, כפי שהוא נקרא בסינית. הגשר הצר הזה תלוי בגובה של 180 מטרים מעל הקרקע ואורכו כ-300 מטרים. הסיבה שהוא נקרא גשר האנשים האמיצים היא שהוא עשוי כולו מזכוכית. אנשים רבים שהגיעו אל הגשר מצאו את עצמם זוחלים על ארבע, אוחזים במעקה באימה או פשוט נתקעים במקום מרוב פחד בגלל הרצפה השקופה, שאגב עשויה מזכוכית מיוחדת שחזקה פי 25 מזכוכית רגילה. החברה שהקימה את הגשר טוענת שהוא בטוח לחלוטין, אך לפני מספר ימים חוו כמה מטיילים טראומה נוראית כאשר הגשר החל להיסדק מתחת לרגליים שלהם וגרם להם לברוח בצרחות. מסתבר שמטייל אחד שמט מידו כוס טרמית שהייתה עשויה מתכת, והפגיעה של הכוס גרמה לאחד מלוחות הזכוכית להיסדק לחלוטין. כעת הגשר סגור למבקרים עד שהוא יעבור תיקון, אך אין ספק שאחרי המקרה הזה, רק האנשים האמיצים ביותר יעזו לעלות עליו שוב. אבל כשחושבים על זה, מי בכלל צריך גשר? תכירו את ספנסר סיבוק, ששבר לאחרונה את שיא העולם בסלאק ליינינג. מה זה סלאק ליינינג? ובכן זה כמו הליכה על חבל רק בלי רשת ביטחון. או כל דבר אחר שימנע ממך ליפול. או משהו שיעזור לך לשמור על יציבות, בזמן שאתה הולך על חבל שאינו מתוח עד הסוף. בקיצור, פשוט זה לא. כדי לשבור את צי העולם, החליט ספנסר לצעוד על חבל בגובה 290 מטרים מעל הקרקע למרחק של 64 מטרים ארוכים ומורטי עצבים. אנחנו לא יודעים מה איתכם, אבל הבטן שלנו מתהפכת רק מלהסתכל על הסרטון שלו מבצע את ההליכה המסוכנת. לשמחתו וגם לשמחתנו, ספנסר הצליח להגיע לצד השני בשלום, וכעת רק נותר לתהות מי ינסה לשבור את השיא שלו ובאיזה גובה הוא יצטרך ללכת. וכעת הגיע הזמן שתכירו את הטופ מיקס, סוג חדש של אספלט שמסוגל לספוג לתוכו כמויות עצומות של מים. כמה מים? ובכן אתם מוזמנים להביט בסרטון הזה שבו מערבל בטון שופך על המדרכה 4,000 ליטר של מים בדקה אחת. בניגוד למדרכה רגילה, החומר המיוחד מאפשר למים לזרום ישירות דרכו ובכך למעשה מונע הצפה. החומר המיוחד פותח במטרה למנוע הצפות של בתים ושל רחובות כתוצאה משיטפונות. במקום שהמים יצטברו על הכבישים והמדרכות וימצאו את דרכם לתוך בתים וחנויות, האספלט המיוחד מאפשר למים לזרום ישירות דרכו אל תוך מערכת הניקוז העירונית ובכך למנוע נזקים ואולי אפילו להציל חיים. ולסיום, כל מה שידעתם על כדור הארץ הוא שגוי, או לפחות כל מה שאתם יודעים על המפה של כדור הארץ הוא שגוי. כולנו מכירים את המפה הזו של כדור הארץ, וכולנו יוצאים מנקודת הנחה שכך באמת נראות היבשות. אך האמת היא שהגודל של כמעט כל היבשות פשוט מוטעה מיסודו. אם ניקח לדוגמה את צפון אמריקה ונשווה אותה ליבשת אפריקה, ניתן לחשוב שהם פחות או יותר בגודל זהה. אך בפועל אפריקה גדולה בהרבה מצפון אמריקה. למעשה בתוך השטח של אפריקה ניתן להכניס את ארצות הברית, סין, הודו, מזרח אירופה, צרפת, ספרד, איטליה וגרמניה, ועדיין נשאר מקום לעוד. וכאמור, זה לא רק הגודל של אפריקה שאינו מדויק. כמעט כל יבשת במפה שאנחנו מכירים לא מוצגת בגודל הנכון שלה. אז כיצד באמת נראה כדור הארץ שלנו? מוכנים לזה? ככה. כן, המפה הזו שנראית לנו מעוותת היא למעשה מדויקת הרבה יותר מהמפה שאנחנו רגילים אליה. את הלינק למידע נוסף על מפת כדור הארץ המדויקת, כמו גם לינקים לכל שאר הדברים שהצגנו כאן היום, תוכלו למצוא בתיאור הסרטון למטה. מקווים שנהנתם, נתראה בפעם הבאה.